שלום, שמי מתי אורלוב, נולדתי ב-1945 בפתח תקווה למשפחת אומנים, כשהמפורסמת בהם היא הפסלת חנה אורלוב. אני עוסק מזה כ-30 שנה באומנות. עבודותיי הן סיפור חיי וביטוי לתחושותיי. דבר ראשון בעשיית פסל זה הרעיון. הרעיון מושפע. ואם הזמינו ממני פסל כרעיון כללי, או מישהו הזמין דמות של קרוב משפחה או חבר או ידיד שהלך לעולמו, בדרך כלל אנחנו מפסלים מי שהלך לעולמו. לפעמים יש רעיון שיש לי בלי שום הזמנה שמושפע מהזמנים, מלחמה, שמחה מסוימת במשפחה, אירוע כללי שהשפיע עליי. אז אני לפעמים מתעורר באמצע הלילה, מעלה על הכתב, מצייר את מה שאני רוצה, ואחר כך ממשיכים. תחילת הפיסול זה לוחות פח של 4-5 מילימטר, שאני מכניס אותם פנימה. השלב הראשון הוא ציור כללי מאוד, שממנו אחר כך מקפלים, מיישרים, מוסיפים. וחיתוך בעזרת פלזמה, אני חותך חתיכות של ידיים, חתיכות של רגליים, חתיכות של אף, חתיכות של כלי נגינה, שאחר כך הדברים מצטרפים ביחד, וזה נמצא בראש של כל אומן, אני מאמין, ומצטרף ביחד. הריתוך הוא העבודה העיקרית פה, שבעזרתו אני מחבר את הדברים, אבל אני גם מעבה. לדוגמה, ניקח עין, אז מתחילים לעשות עיגולים, ועליהם עוד עיגולים, ובאמצע הולכים עם הפטיש, ומורידים את השלקה, ועוד פעם עיגולים, ואחר כך קצת חותכים עם הפלזמה, עם החותך, כששומרים על הפרופורציות במה שרוצים. אחרי חיבור כל החלקים האלה, יש שלב של ניקוי חול, ובכדי לראות התמונה האמיתית, מאחר והפסל, לאחר כל העבודות האלה, הוא שחור לגמרי, ואי אפשר לראות את השגיאות, אז הולכים ומנקים ניקוי חול ראשוני, וחוזרים ומגלים איפה החלקים שלא עשויים כמו שאתה רוצה. חשוב להסתכל על הפסל כך שיצירה כזאת לפעמים יכולה לקחת חודשים, לפעמים שבועות, ומעט מאוד פעמים ימים. ומכניסים פנימה, ואחר כך מצפים בנחושת, ואחר כך מתקנים כל דבר, ועוברים עוד פעם לניקוי חול, ובאים, וממברשת פלדה מאוד קשיחה, מנקים את העסק, לאחר שהכל מחובר ונראה בסדר, עוברים לצביעה. אני לא עובד עם צבעים, אני מאוד שומר על צבע הברזל כמות שהוא, חשוב לי מאוד. ואז אני צובע עם חומר שהוא שומר נגד חלודה, חומר שעובדים עם מקשה מיוחד, צובעים כ-4 פעמים, 4 שכבות. נותנים לזה להתייבש, והנה לנו פסל. הרעיון בכללותו הוא לקחת סיבים סינתטיים, לצבוע אותם ולצייר איתם כמו במקום מכחול, פשוט במקום מכחול. מניחים אותם על בד שעשוי גם מסיבים סינתטיים, שאלה כמות הדבק שהניחו, אז הוא קצת יותר קשה מאשר הסיבים עצמם.
אני אישית עושה את התהליך מההתחלה ועד הסוף, אני קונה סיבים לבנים, צובע אותם, ואחר כך בשיטת הבד הלא הרוג, מחברים, מעבירים את הסיבים מצד אחד לשני, מכונה, ועובדים עם דבקים בשלב מסוים, עד שהמערכת הזו מתקבעת והופכת לציור לכל דבר. עבודותיי מוצגות בארץ ובעולם במקומות כמו משרד החוץ בירושלים, בהיכל שלמה, באוניברסיטת בר אילן, במוזיאון התנ"ך ועוד כמה מקומות בעולם, בשיקגו, בפילדלפיה, בגרמניה, בתאילנד, בהונג קונג ועוד אי אלו מקומות. ראיתם בקצרה עשיית הפסלים ושטיחי הקיר המצוירים, הנני ממשיך להפיח חיים בברזל ובבד.